Qu'est-ce que tu as commis pour les tout petits? Alors regarde, c'est très beau livre. הליבררי לפויה היא החנות הגדולה בארץ של ספרים בצרפתית. תוכלו למצוא כאן מגוון עשיר של ספרי קריאה, עיון, ספרי לימוד וגם ספרים שתורגמו מעברית לצרפתית ואת כל הספרים שתרגמו מצרפתית לעברית. הספר הזה לא נמצא כרגע, אבל אני יכול להזמין לך אותו. כל הספרים שלנו באים מצרפת, ובמידה ואין לנו את זה במלאי, אפשר תמיד להזמין. בחנות מתקיימים גם ערבי דיון והרצאות עם סופרים ופילוסופים צרפתיים. אז אם אתם אוהבים צרפתית, הליבררי דו פויה, חנות הספרים בשבילכם. Merci beaucoup.